אנחנו בחלק האחרון של הסדרה על אחרית הימים, ועסקנו בסרטוט הזמן, פרק הזמן, המסגרת הכוללת של מהו פרק הזמן של ההיסטוריה, שזה 6,000 שנה, הגדרת המושגים אחרית הימים, ראינו רשימה של אירועים שהנביאים יעדים שיקרו באחרית הימים, ועצרנו אחרי האירוע השני, שהוא פריחת הארץ אחרי שיממונה לאורך תקופת הגלות, כשיהודים לא יהיו עליה. האירוע הזה, שהוא יקרה באחרית הימים, כפי שהנביאים אומרים, שם אותנו באינדיקציה ונותן לנו תשובה על השאלה המסקרנת ששאלנו בהתחלה, מתי זה אחרית הימים? כמה רחוק זה מאיתנו? האם זה כבר התחיל? האם אנחנו בתוך התקופה? עכשיו אנחנו יכולים להשיב על זה בהחלט בחיוב, מכיוון שארץ ישראל הייתה שוממה לאורך זמן רב מאוד, עד לפני בערך 100 שנה. והנה יהודים חוזרים לארץ ישראל, עוד לפני קום המדינה, וודאי מאז קום המדינה, יהודים חוזרים לארץ, והארץ פורחת, הארץ ירוקה, הארץ נותנת את פירותיה, דבר שבמשך כל זמן הגלות, זה כשלעצמה נבואה מדהימה, שמשה אומר את זה בשם הקדוש ברוך הוא, הרבה לפני שנכנסים לארץ, הבטחה ששום גורם אנושי לא יכול להבטיח ובטח לא לממש. והנה בדיוק כך התרחשו הדברים. מאז חורבן הבית השני הארץ חרבה בהדרגה. היא הייתה קדושה לנצרות, לאסלאם, אבל לאורך הזמן שעם ישראל לא היה עליה, היא הייתה מדבר שממה. יש תעודות של מבקרים יהודים ולא יהודים שביקרו בארץ וראו שהארץ שממה עד ממש לפני 100 שנה. יהודים חוזרים לארץ, הארץ חוזרת להיות פורחת, זאת עובדה היסטורית, וזה אומר שאנחנו בתוך העידן של אחרית הימים. זה מאוד חשוב. נעבור לאירוע הבא. בתוך הרשימה הזכרנו את אליהו הנביא. אליהו הנביא הוא דמות מאוד מרתקת. אליהו הנביא היה נביא שחי בתקופה מאוד קשה לעם ישראל, בתקופת אחאב ואי זבל, זה היה שמה של אשתו של אחאב, אי מלא זבל, שהביא את הבעל, והיא הביאה, היא הייתה בת מלך, מלך צידונים, והיא הביאה את העבודה זרה, את האלילים של הבעל והאשתורת, וחטאה והחטיאה את ישראל, ורדפה את הנביאים ורצחה אותם, כאשר אליהו ברח מפניה כי רצתה לרצוח אותו. ואליהו היה נביא שהיה קנאי להשם, הוא זה שעשה את אותו משפט בהר הכרמל, אליהו בהר הכרמל, והוציא להורג את כהני הבעל והאשרה. אליהו זה עלה בסערה השמיימה, אליהו הנביא. ולכן הוא היחיד ששרד לנו מתקופת הנבואה. לאליהו מאז יש תפקידי מפתח שונים. אחד מהם הוא מלאך הברית. יש בכל בית כנסת, בכל מקום שעושים בו ברית, יש כיסא של אליהו הנביא. כיסאו של אליהו הנביא. אליהו הנביא הוא מלאך הברית. לאליהו יש תפקידים נוספים. אליהו אמור לבוא עם המשיח ולגלות לנו מי הוא המשיח, לגלות לנו ולגלות למשיח עצמו מי הוא המשיח. הפסוקים בתנ״ך שמתייחסים לעניין הזה, נראה כמה מהם. נבואת מלאכי, פרק ג', פסוק כף ג', ממש סוף הנביאים. זה מלאכי הוא הנביא האחרון, הנבואה מופיעה בתרי עשר, זה הפרק האחרון, הפסוק האחרון, פסוקים האחרונים. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא. הוא עתיד לבוא לפני יום, בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. זאת אומרת, יש עוד תפקידים של החזרת העם למצב הנכון שבו הוא יהיה ראוי לגאולה, והוא עתיד, כפי שהזכרנו, רבים מעדות ישראל נוהגות לפיית פיוט על כך שאליהו הנביא במוצאי שבת, אליהו הנביא, אליהו התשבי, במהרה יבוא אלינו עם משיח בן דוד. וזה מוביל אותנו לדבר הבא, וזה משיח בן דוד. הזכרנו שיש שני משיחים, משיח בן יוסף, משיח בן דוד. הסוגיה של משיח בן יוסף היא סבוכה מדי, ואני לא אכנס אליה עכשיו, אבל המקורות בקשר למשיח בן דוד במקומות שונים בתנ״ך, יחזקאל פרק ל"ז, פסוק כ"ה. אומר הנביא כך, וישבו על הארץ אשר נתתי לעבדי ליעקב, מדבר על כינוס הגלויות באחרית הימים, ושהם יתיישבו בארץ ישראל. וישבו על הארץ אשר נתתי לעבדי ליעקב, אשר ישבו בה אבותיכם, וישבו עליה המה, ובניהם, ובני בניהם,
עד עולם, ועבדי דוד נשיא להם לעולם. מה שהוא מתאר כאן זה שבאחרית הימים, כשיהיה קיבוץ גלויות ויהודים יחזרו בחזרה לארץ ישראל, זה יהיה חזרה שאחריה אין גלות יותר, וישבו בה הם ובניהם ובני בניהם עד עולם, ועבדי דוד נשיא להם לעולם. מה זה ועבדי דוד נשיא להם לעולם? יש שיר, פיוט מוכר, דוד מלך ישראל חי וקיים. מה זאת אומרת? הרי דוד מת. דוד מת בגיל 70, מת, נקבר, יש קבר דוד המלך. מה זאת אומרת דוד מלך ישראל חי וקיים? אז כאן בקצרה אני אומר עיקרון מאוד חשוב. הקדוש ברוך הוא הבטיח לדוד שהרי דוד היה המלך השני, לפניו היה שאול. ושאול הומלך למלך והיו תקוות גדולות בו, אבל בגלל מחדל שהתרחש שם במלחמת עמלק, שאול הוסר מלהיות מלך ודוד הושם במקומו. דוד חשש שזה יכול לקרות גם לו. להיות מלך זה בהחלט מעמד חשוב מאוד, אבל אם הוא לא יעמוד בסטנדרטים המאוד גבוהים הנדרשים מן המלך מבחינת הציפייה של הקדוש ברוך הוא ממנו, אז גם הוא יוסר מלהיות מלך ויקרה לו מה שקרה לשאול. הקדוש ברוך הוא הבטיח לו שלא, לדוד זה לא יקרה. הקדוש ברוך הוא הבטיח לדוד שלעולם, לא משנה, הוא אומר לו ככה, אם בניך ישמרו את התורה וידריכו כמלכי ישראל את העם בדרך התורה, אני אהיה איתם ויהיה להם הכל ויהיה להם כל טוב. אם הם לא, אז אני לעולם לא אסיר אותם מלהיות מלכים לגמרי. דבר שבאמת קרה. כי נכדו של דוד, בנו היה שלמה, נכדו היה רחבעם. רחבעם, בתקופת רחבעם התפלגה הממלכה, ועשרת השבטים נטשו את בית דוד, והמליכו מלך אחר שלא מבית דוד, ירובעם בנבט, וככה התחילה הממלכה המפולגת. אבל גם באותה תקופה, היה בירושלים מלך מיהודה, והוא רחבעם שמלך על שבט יהודה, שבט יהודה ובנימין. וכך בעצם התממשה הבטחה של הקדוש ברוך הוא לדוד, שגם אם בניו לא יהיו ראויים, והוא לעולם לא יסיר אותם מלהיות מלכים, הוא יעניש אותם, אבל לא יסיר אותם מלהיות מלכים. לאורך כל ימי הבית הראשון, מאז שלמה, שבנה את הבית הראשון, עד חורבנו, היה תמיד מלך בן של בן של בן של בן של בן של דוד המלך. זאת אומרת, ההבטחה הזאת התממשה. המלך האחרון היה יחוניה. יחוניה הוגלה לבבל ונולד לו בן בבבל שקראו לו שאלתיאל. לשאלתיאל נולד בן שקראו לו זרובבל. זרובבל בן שאלתיאל, היו לו תפקידים גדולים בהקמת הבית השני, אבל בסופו של דבר הוא לא היה המלך, כי בית שני לא היה מלך. ועד היום הזה נמצאת איתנו בגולה משפחתו של דוד המלך, כאשר אנחנו לא יודעים מי היא. בבוא הזמן, המשיח יבוסר על כך שהוא משיח על ידי אליהו הנביא. המשמעות של עבדי דוד נשיא להם לעולם זה לא דוד בעצמו, אלא הבן של הבן של הבן שלו, מה שאומר שבית דוד, שמלכות בית דוד קיימת. וזה מה שכתוב כאן, ועבדי דוד נשיא להם לעולם. אז יש כאן התייחסות למשיח בן דוד, שיהיה המנהיג המלך באחרית הימים. במקום נוסף, מוזכר הדבר הזה בספר הושע, פרק ג', נראה את הפסוקים שם מפסוק ד' ואילך. כי ימים רבים, אומר הנביא, ישבו בני ישראל, אין מלך ואין שר ואין זבח, ואין מצבה ואין אפוד וטרפים. אחרי תקופה ארוכה מאוד כזאת, ישובו בני ישראל לארץ ישראל, וביקשו את השם אלוהם ואת דוד מלכם, ופחדו אל השם ואל טובו באחרית הימים. בני ישראל ישובו, זה דבר שלעצמו מאוד מעניין, ישובו אחרי תקופה ארוכה מאוד יהודים לארץ ישראל. והם ינסו לחיות בצורה כזאת או אחרת, ובסוף הם יבינו שצריך שלושה דברים כדי לחיות נכון. צריך את השם, צריך את מלכות בית דוד, מאוד מעניין, זאת אומרת שבהתחלה שהם ישובו לא יהיה מלך מבית דוד, לא יהיה אפילו שלטון מלוכני, ינסו כל מיני צורות שלטון אחרות, אבל בסופו של דבר כל צורות השלטון האלה יחזיבו, ואז היהודים בני ישראל יגיעו למסקנה שהכי טוב זה מלך מבית דוד שהולך ומוליך את העם בדרך השם. אז אלה שלושת הדברים, ביקשו את השם אלוהים, את דוד מלכם, ופחדו אל השם ואל טובו. אל טובו זה בית המקדש. כך אומר רש"י במקום, כך אומרים המפרשים. אלה שלושת הדברים. בלעדיהם הגאולה לא שלמה, שזה חזרה אל השם, חזרה למלכות בית דוד, דהיינו מלך שמולך על העם בשם השם, ומנהל את העם לפי דרך התורה,
ובית מקדש. אני רוצה להתייחס רגע לנקודה נוספת שאלינו, וזה העניין של השלום. הזכרנו את מלחמת גוג ומגוג, ואמרנו שתהיה מלחמה גדולה בטרם יהיה שלום. אז כמו שאמרנו על מלחמת גוג ומגוג, בעזרת השם עוד נדבר בהרחבה רבה בסדרה הזאת. אחרי המלחמה הזאת יהיה שלום. המקום המפורסם שבו מוזכר העניין הזה, זה ישעיהו פרק ב' בפסוק ד', כך כתוב שם. ושפט בין הגויים, והוכיח לעמים רבים, וחיטטו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות. לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. זה אירוע שיקרה באחרית הימים. לא תהיינה יותר מלחמות, יהיה שלום. איך יקרה השלום הזה? איך פתאום העולם יגיע לתובנות ולבשלות ולהבנה שאין טעם יותר במלחמות? זה קשור לפסוקים שמופיעים לפני פסוק ד' בפרק ב' בישעיהו. בספר יואל, התייחסות לנושא הבא, וזה עניין חידוש הנבואה. כמו שאמרנו, מאז שחרב בית ראשון בטלה נבואה. באחרית הימים ייבנה הבית השלישי. הבית השני לא עמד במקום הבית הראשון, היה חסר בו הארון, והלוחות שהיו בארון הקודש, האש שירדה מן השמיים, שכינה, אורים ותומים, היו חסרים כמה וכמה דברים, חמישה דברים מרכזיים, ולכן הבית השני לא מילא את מקומו של הבית הראשון. כלומר, לא היה שם מדרגה רוחנית שמאפשרת את המצב שהיה קודם לכן. חורבן בית המקדש הראשון היה חורבן מדרגת הקדושה. מדרגת הקדושה מאפשרת צורת השכלה פנטסטית, מעבר לצורת ההשכלה הקונבנציונלית שנקראת נבואה. מאז שחרב בית המקדש, כלומר חרבה מדרגת הקדושה, ההשלכות היו חורבן פיזי של בית המקדש ועיבוד אפשרות הנבואה. כשיבנה הבית השלישי, הבית השלישי יעמוד במקומו של הראשון, זאת אומרת, יגיע לאותה מדרגה, ואז תחודש גם הנבואה. אבל לא סתם שתחודש הנבואה, היא תחודש ברמות, באופן הרבה יותר גדול ממה שהיא הייתה בעבר. הנה הנבואה ביואל, פרק ג' פסוק א'. והיה אחריכם, אשפוך את רוחי על כל בשר, וניבאו בניכם ובנותיכם. זקניכם חלומות יחלומון, בחוריכם חזיונות יראו. כולם יהיו נביאים, מנער ועד זקן. זו מדרגה עצומה של יכולת השכלה לא קונבנציונלית, בלי המגבלות של זמן ומקום, נבואה, פשוט להיות נביאים. זו מדרגה שהיא תהיה בזמן הקמת הבית השלישי, וזה חלק נוסף של אירועי האחרית הימים. הפסוקים הראשונים בישעיהו, בישעיהו פרק ב', שקודמים לעניין השלום העולמי, הם אלה. אני מצטט. והיה באחרית הימים, ישעיהו פרק ב', והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית השם בראש ההרים. בית השם זה בית המקדש, בראש ההרים זה הר הבית, ונישא מגבעות, ונהרו אליו כל הגויים, שימו לב. יהיה מרכז רוחני לא רק ליהודים, זה יהיה מרכז רוחני לכל העולם, ונהרו אליו כל הגויים. והלכו עמים רבים, ואמרו, לכו ונעלה אל הר השם, אל בית אלוהי יעקב. ויורנו מדרכיו ונלכה באורחותיו, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. כולם מכירים את המשפט הזה, זה שיר, נכון? כי מציון תצא תורה. צריך לדעת שהדבר הזה מעולם עוד לא קרה. הוא יקרה כשיבנה הבית השלישי, אז תצא תורה, הוראה, הוראות רוחניות לכל העולם מירושלים. מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. ורק אחרי זה, וחיטטו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות. כי כדי שאנשים, שאומות העולם, כל בני אדם בעולם יבינו שאין טעם יותר במלחמות, הרי למה יש מלחמה? כי כל אחד חושב שמגיע לו משהו על חשבונו של מישהו אחר. ברגע שתצא תורה ויהיו הוראות מדויקות להבנה של מה התפקיד של כל דבר ודבר בעולם, מה התפקיד של כל אומה, והדבר הזה יהיה מוסכם ומקובל כי תצא תורה מציון ומירושלים לכל העולם, התוצאה ממילא תהיה שיבטלו המלחמות, כי לא תהיה יותר מלחמה, כל אחד ידע את מקומו. אז זה הנבואה פה על בית המקדש. במקום נוסף, יחזקאל פרק ל"ז, וקראתי להם ברית שלום, ברית עולם יהיה אותם, ונתתים, והרבתי אותם, ונתתי את מקדשי בתוכם לעולם. כאן הוא מדבר על כך שיהיה בית מקדש נוסף, שישאר לעולם. זאת אומרת, זה בית מקדש שלא יחרב.
ונתתי את מקדשי בתוכם לעולם, והיה משכני עליהם, והייתי להם לאלוהים, והם היו לי לעם. וידעו הגויים, כי אני השם מקדש את ישראל, בהיות מקדשי בתוכם לעולם. זה כשלעצמו נבואה פנטסטית גם כן, שמתארת איזה קריסת מערכות רעיונית תהיה אצל אומות העולם. האומות העולם שנאו אותנו, שונאים אותנו. הנצרות טענה שאנחנו היינו העם הנבחר, והקדש ברוך הוא מאס בנו מכיוון שהיינו קשי עורף. ואז הוקמה הנצרות, והיא הופכת להיות גדולה וחזקה ומשפיעה. באחרית הימים, כשיבנה בית המקדש השלישי ויהודים יחזרו לארץ, ויחיו במצב הנכון מבחינה רוחנית, אז זה מה שכתוב כאן בנביא, אני חוזר עוד פעם לפסוק האחרון כאן, וידעו הגויים, הגויים ידעו, כי אני השם מקדש את ישראל, בהיות מקדשי בתוכם לעולם. כלומר, זאת היא הראיה. דבר נוסף, זה תחיית המתים. המקור במקרא מופיע במקומות שונים, אני אראה, בתנך מופיע במקורות שונים, אני אראה אחד מהם, דניאל, ספר דניאל, פרק י' ב' פסוק ב'. לשון הפסוק, ורבים מישני אדמת עפר יקיצו, אלה לחיי עולם, ואלה לחרפות לדיראון עולם. כאן מוסר הדבר הזה, שיקיצו ישני אדמת עפר, ישני אדמת עפר אלה המתים, יקיצו, כלומר, יקומו לחיים. יש מקום נוסף, וזה ביחזקאל עמ"ז בחזון העצמות היבשות, ומקומות נוספים בתורה, בתנ"ך, השם ממית ומחיה, מוריד שאול ויעל בשירת, בתפילת חנה, בשירת האזינו, ראו אתה כי אני אני הוא, ואין אלוהים עמדי, אני אמית ואחיה, מחצתי ואני ארפה, שם מדובר על ואחיה תחיית המתים. הדבר האחרון זה יום הדין הגדול והנורא, וזה מופיע שוב בפסוק ש... ציטטנו אותו כבר קודם לכן בהקשר אחר, בנושא של אליהו הנביא. מלאכי פרק ג', הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. זאת אומרת, יש פה תיאור של יום מסוים שיחתום בעצם את כל האירועים. היום הזה נקרא יום הדין, יום השם הגדול והנורא. וגדול ונורא זה שני צדדים של אותו יום עצמו. כי היום הזה הוא יום שבו יהיה סיכום של ההיסטוריה. מי שיהיה באותה תקופה ויגיע ליום הזה, יום השם, תלוי באיזה מקום הוא יהיה. יש כאלה שבשבילהם היום הזה יהיה יום גדול. יש כאלה שבשבילהם היום הזה יהיה יום נורא. בפשטות החלוקה היא בין ישראל לאומות העולם. ואומות העולם יעשה חשבון. כי יום נקם בליבי אותם גויים שהצרו ורצחו את נציגי האלוקים בעולם לאורך ההיסטוריה, עם ישראל, ישלמו את המחיר. הרנינו גויים עמו כי דם עבדיו ייקום ונקם ישיב לצריו. וכיפר אדמתו עמו בשירת האזינו, מדברת על החשבון שיעשה בסופו של דבר עם אומות העולם. כולם ישלמו את כל מה שהם צריכים לשלם על כל פשעיהם לאורך ההיסטוריה. ומבחינתם היום הזה יהיה יום נורא. באופן כללי, בגדול, לעם ישראל היום הזה יהיה יום גדול, כי היום הזה הוא יום שבו יוכח שכל מה שסבלנו וכל מה שניסננו על ידי אומות העולם היה למען דבר אמיתי, אז תתגלה מלכות השם בעולם. אלה פחות או יותר האירועים והמקורות שלהם. כשהזכרתי פה את האירועים, כאמור, זה לא כל האירועים, זה האירועים המרכזיים. הם לא לפי סדר, כי אנחנו לא יכולים לדעת את הסדר, אבל זה נראה איכשהו סדר, איכשהו הגיוני, אבל הוא לא מחייב. ומה שעוד הספקנו לראות כאן זה את המקורות במקרא. אני חייב שוב להדגיש שלכל אחד מן האירועים האלה יש אזכורים נוספים במקומות שונים בתנ"ך. אני הבאתי לפחות אחד על כל אירוע כדי להראות שיש לזה, שזה מופיע בנבואות של הנביאים כייעוד לאחרית הימים. אני חושב שדי בכך, זאת אומרת, בעצם דיברנו פה על אחרית הימים ואפשר לסכם, למדנו את המושג, אם אתם זוכרים, דיברנו על כך שבתורה, בחמישה חומשי תורה, זה מופיע ארבע פעמים, הביטוי אחרית הימים. אחרית הימים זה סגירת מעגלים בהיסטוריה. אחרית הימים בגדול ואירועי אחרית הימים טובים לנו, היהודים, כי אנחנו לאורך ההיסטוריה נמצאים בגלות, נמצאים בהסתר. זה יכול להיות גם אחרת, אבל פשוט בחרנו בדרך של קשיות עורף ואי נסיעה בגאון של יהודינו שעליו חתמנו במעמד הר סיני. כתוצאה מזה התחייבנו גלות, ובאו כל הצרות האלה, ובאחרית הימים כל העניין הסתיים. הגלות הסתיים,
תהיה שיבה לארץ ישראל עם כל האירועים שאותם הזכרנו. האירועים האלה נמצאים כבר בתהליכים. עובדה, אחד מהם זה פריחת ושיממת הארץ וקיבוץ גלויות. קיבוץ גלויות, אנחנו עדים לו בתקופה של 100 השנה האחרונות. אמנם אנחנו בשלב הראשון שלו של קיבוץ גלויות חלקי, וקיבוץ גלויות לא מושלם עד שהוא סופי וטוטלי לגמרי, וזה יקרה בשלב השני, אבל זה כבר תהליך שהתחיל. צריך גם לדעת עוד דבר אחד. כשאנחנו מדברים על 6,000 שנה ועושים חשבון, וזה אומר שנשארו 230 שנה, הרבה אנשים אומרים, זה לא בזמני, זה בעוד 230 שנה. חשבון ממש לא נכון. מהסיבה שיש פה רשימה של אירועים שכל אחד מהם, אלה שכבר קורים, לא לוקחים 5 דקות. קיבוץ גלויות חלקי, כלומר רק החלק הראשון של קיבוץ גלויות, החלק החלקי שלו, אורך כבר 100 שנה. זאת אומרת, האירועים הבאים בתור בהחלט יכולים להיות הרבה יותר, כנראה הרבה יותר קרובים אלינו ממה שאנחנו משערים. מכיוון שאחרי מלחמת גוג ומגוג, אחרי שתסתיים המלחמה, צריכה להיות תקופה של שלום. היא לא תקרה 5 דקות. אחרי כל זה יהיה בית מקדש, נבואה, תחיית המתים. זאת אומרת, זה לא שזה כל האירועים כולם יקרו בדקות האחרונות של 230 השנה שעדיין עומדים לרשותנו. חלק מהדברים כבר קורים, והאירועים קורים הרבה יותר מהר ממה שאנחנו יכולים לשער. אני רק לסיום אומר את הדבר הבא כדי לתת תקווה גדולה. אם היינו לוקחים אדם, יהודי, תאו לעצמכם שני יהודים, בשנת 1942, כשבאירופה מתחוללת מלחמה והנאצים רוצחים יהודים בכמויות אדירות, ועוד לא מתחילות התבוסות של הנאצים. בינתיים הם נלחמים בכל בנות הברית וידם על העליונה בשלב הזה. שנת 1942. תראו לעצמכם שני יהודים, מתחת לאמפר סטייט בילדינג בניו יורק, מתערבים. אחד אומר לשני, תגיד, כמה אתה מוכן לשים על כך שבעוד 6 שנים יהודים יחזרו לארץ ישראל ויבנו מדינה? מי שהיה שם סנט אחד על זה, היה נחשב למאמר מופרע. 6 שנים לפני שזה קרה. וזה קרה. כך שיש לנו איזושהי נטייה מהמקום שבו אנחנו נמצאים, להגיד, אם זה ככה, אז כנראה ייקח עוד הרבה זמן עד שיקרו דברים דרמטיים. בהיסטוריה שלנו אנחנו יודעים בדיוק הפוך. דברים קורים הרבה יותר מהר ובאופן לחלוטין בלתי צפוי. כך שמי שחושב שמה שיש זה מה שיהיה, ואי אפשר לדעת מתי באמת יקרו האירועים האלה, וכנראה זה מאוד רחוק מאיתנו, פשוט חושב בניגוד לאופן של החוקיות המוזרה והייחודית של העם היהודי. כל מה שקרה לנו קרה באופן מאוד מנוגד לטבע ולחוקי הטבע ולניסיון האנושי, ולכן כנראה הדברים הם יקרו בקצבים מפתיעים, כאלה שלא ניתן לצפות אותם. אנחנו כנראה מאוד קרובים לזה, כי אנחנו נמצאים היום במצב מאוד מוזר. מצד אחד יהודים חיים בארץ, מצד שני חלק מהם מאוד רחוקים מהבנת הייעוד שלהם, מצד אחר יש יהודים שמתקרבים. אנחנו רואים פה כל מיני דברים שאנחנו לא, קשה לנו לחבר את כולם ביחד. אבל אין ספק שאנחנו בתקופה מאוד מאוד דרמטית, ואם נעשה את החשבון, אנחנו נמצאים היום ברבע האחרון של האלף השישי. האלף השישי מקביל ליום השישי של הבריאה. בסוף היום השישי יש מעבר אל השבת. כולם יודעים שהשבת לא נכנסת בצאת הכוכבים, היא נכנסת לפני, ויש דבר שנקרא תוספת שבת, וכבר ביום שישי אחרי צהריים מרגישים את השבת. ואנחנו נמצאים בתקופה המאוד דרמטית הזאת, אנחנו לקראת קבלת שבת. בזמן הזה הולכים לקרוא הרבה מאוד דברים. אחד מהדברים שאני חושב שחשוב מאוד להסיק בעקבות למידה של אינפורמציה מהסוג שלמדנו על אירועי אחרית הימים, זה לחשוב שהיה כדאי שכשהאירועים יקרו, אנחנו נהיה במדרגה הרוחנית הנכונה. כי כאמור,
האירועים כאירועים יקרו. איך אנחנו נעבור אותם, זה תלוי ברמה הרוחנית וברמת הקרבה שלנו אל האמת ואל האלוקים. וזה קשור לאינדיבידואל, לכל אחד ואחד, וגם לכלל ככלל. ולכן, הואיל ואנחנו מאוד קרובים לאירועים, כדאי להיערך שעה אחת קודם, וכשיבואו כל האירועים, חלקם אירועים קשים, אבל הדרך למשל להינצל מאירועי מלחמת גוג ומגוג, זה להיות במדרגה ראויה, במדרגה נכונה מבחינה רוחנית. עוד נדבר על זה בהרחבה, בחלק הבא, בעזרת השם, נקדיש למידה מפורטת לפרטים ופרטי פרטים. רבים מאוד, כפי שהם מופיעים בנבואה, על תיאור מלחמת גוג ומגוג. מה זה? מה זה גוג? מי זה מגוג? מה כל הסיפור מסביב לזה? איפה עם ישראל בתוך הסיפור הזה? מה הטיבה של המלחמה? מה הנביאים מספרים לנו על המלחמה? כיצד כמובן היא תסתיים וכן הלאה. דברים מאוד מרתקים, כל אלה בחלק שלפנינו.